come back with me. Where? Back to the future. Hey, Doc, you better back up. We don't have enough road to get up to 88. Roads? Where we're going, we don't need roads. מה מצב? פורים שמח, מה שלומך? יש לי כיפה, אז דורכים עליי. נו, לא הכל נגדך, נודניק. לא הכל נגדי, אה? קראת ודיברת בם, שמורידים את השכר של הפיליפיניות שלנו. נמאס כבר בהחלטות האלה, כל יום 7 מיילים, זה ביד, זה נגד, וזה יש לו בעיות בצנרת. אין לי כבר ערב שקט עם זוגתי, זיכרונה לברכה. אתה עוד זוכר אותה? זוכר, בטח זוכר. עוד ב-2040 היא דרשה לשמור על תקן של מטפלת מורשת, ולא סתם אישי בזול. צודק, היא אמרה את זה. אבל אם מוותרים על 2 פיליפיניות שנקו לנו, אפשר כבר ללכת לבית אבות רגיל ונגמר הסיפור. די לקטר, קח משהו מתוק שקיבלתי מראש המועצה הנוכחי מאיר דהן. זה מה שנתן לך? זה טעם של תוכניות רכבת רקובות. תאכל את זה אתה. רכבת, גם אצלנו יש משהו רקוב. כן, זה תמיד אותם אנשים, מונזון מופיע, גינוסר מנגן, פרידמן וארטמן עושים סרט, אבל זה טוב, חזק. אולי הצעירים יגיעו, יעשו משהו חדש. תראה מי בא. מישהו יבוא. היי אנשים, בדיוק חזרתי מישיבות ועד, איזה חפירות. אתה ראית את זה? הרגע הגיע לבית אבות וכבר בישיבת ועד, על מה אתם מדברים שם? הם עדיין שם יושבים על הדוחות הכספיים, כמה עבודה יש שם. באמת כל הכבוד, הגיע וכבר בוועד, ממש שמות המשיח. משיח. די, מישהו צריך להציל את מה שהרסת, הסבסוד הצולב. כן, הסבסוד הצולב הזה. נראה לך הגיוני שתשלומי ברידג' יממנו את החיתולים שלך? כאן יש ערבות הדדית, אתה חושב רק על עצמך. לא, על החיתולים שלך. מה הבעיה? אני שילמתי על חיתולים עוד כשלך החליפו חיתולים. סתם קיטורים. אני אראה אותך בוועד, שכחת מה זה? 30 שנה לא היית שם. ועד, אבל בט"ו בשבט ראית אותו? חוצפן! אתה חושב שגילה זה דבר כיף? מה לא? אני עדיין מעכל את המשמיש. אני צריך להגיע לכל האירועים. יודע כמה יש? פתיחת שנה, מסיבת חנוכה, איך קוראים לזה? שבוע שפה? שלא לדבר על פורים. זה שיח קהילתי. שיח ש30 שנה לא גדל. קהילה, כן או לא? צעירי קשת בני 60, גברים למפגש ותפילה, וזה החמיר. בוא, שב, תרגע, יש לנו מוזיקה. הבאנו הרכב נגנים חדש. יאיר אלגרנטי, אלון ארום, גל ילוב והסקסופון של טל גינוסר. דבר כזה לא רואים הרבה, לא רואים כזה דבר, זה משהו מיוחד. אני רוצה להגיד לך משהו מלב, ממש מלב. כשאתם שם בוועד, תצמדו לעקרונות של קשת. אי אפשר בלי זה, זה הבסיס לקהילה, זה הדבר הכי חשוב. אסור לוותר על השיתוף, על המעורבות ויחד. 2 קבוצות זהות, לומדים וחיים יחד בלי חוכמס. ברור. שולם עליכם תאופיק. אהלן. אני מהשכונה החדשה, שמעתי יש פה אחלה קהילה, אחלה אליטיסטים, משהו טוב לבנים. בואו נעשה בית ספר על הכיף כיפק, מפגש תפילה ושבחים. יהיה אחלה מן אחלה. אחלה מן אחלה. וחזן ומועזין. קח על עצמך להפיק אירוע קהילה ואתה בפנים. סגרנו עוד אירוע. אין בעיה, אני והעבונים שלי נרים לכם אירוע בצצה. מה דעתכם חבר'ה שאני אפיק לכם את עיד אל פיטר, חבר'ה? נדע, רעיון מצוין. אחלה, סגרנו עוד סרט, יאללה ריקודים.